לא טיפול, ריקוד זוגות, ביצוע של גלי עטרי, מתחילים פנים אל פנים, אין אחיזת ידיים, בין בשמאל הבת בימין. פתח, סכל, 3-4, סיבוב וצדת חילוף מהירה. אחרי הצדת חילוף, הבן צריך טיפה למשוך חזק כדי לעבור טיפה את הבת, ואז כתפיים ממניות אחד על השני, 1-2-3-4, אני בימין והיא בשמאל, גב אל גב, צעדת חילוף מהירה שוב, מה שנקרא צ'אצ'ה, שוב למצב של פנים אל פנים, וכל הקטע הזה חוזר שנית. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע ושמונה, אל הבת וחזרה, גב, שתיים, צ'אצ'ה. זה החלק הראשון. החלק הבא, אנחנו פותחים בשמאל, הבן בשמאל הבת בימין החוצה, 1, 2, 3 ו-4, מתחבקים, ואני פונה שמאלה והיא פונה ימינה, למרכז היא פונה החוצה. צ'ה, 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 ימין ושמאל, והיא שמאל וימין. ועכשיו אנחנו באים אחד אל השני בסיכולים, אני בימין, היא בשמאל, סכל, סכל, אחד אל השני, אחיזת ידיים, מתיחה, אני עובר אותה, והיא נשארת עם הפנים, אחרי שאני קורך אותה, עם הפנים למרכז המעגל. אני הולך שמאלה, והיא ימינה, אני בסיכול בימין, והיא בסיכול בשמאל, זה יוצא חילוף וסיכול מהיר, משקל משקל, או שתת ידיים, אותו כנל, ברגל ההפוכה, 1, 2, 3, 4. מיד לאחר מכן אני פונה שמאלה, היא נשארת במצב שלה, ואנחנו חזים ידיים, 1, 2, 3, 4, 5, 6 מתחת ליד, ואחיזת ידיים, אני עם ימין, עם שמאל, צ'אצ'ה או צעדת חילוף מהירה, קדימה. וכל הקטע הזה חוזר שנית. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7 ו-8. 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7 ו-8. שימו לב למצב החדש הזה. אני נמצא והיא ביחד עם הפנים למרכז המעגל, ואני מאחוריה. ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8 מתקדמים. פה למעשה נגמר הריקוד, ואז אנחנו אחרי פעמיים, יש סיומת, זה מתחיל כאילו מההתחלה. ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שבע ושמונה, אליה. עשרה, חמש, שש, שימו לב לסיומת, פתח, כרוך ולהשכיב את הבת. שכל מה שקורה, קורה הוא לטובה וגם הדרך עוד תהיה לך קשה אבל אני איתך, אני איתך ובוא אליי, אתה כמו אש אשר שורפת את פניי עוטפת לילותיי ותישאר עכשיו קרוב אליי ימים טובים יגיעו במהרה ושמש תיכנס בסוף השערה בוא אליי, אתה כמו אש אשר שורפת את פניי עוטפת לילותיי ותישאר עכשיו קרוב אליי ימים טובים יגיעו במהרה ושמש תיכנס בסוף השערה לא תיפול האהבה שמחזיקה והיא שומרת, היא דואגת רק לך ואם קשה לה לעתים תהיה איתה והיא תשמור עליך, היא שלך ובוא אליי, אדם כמו אש אשר שורפת את פניי עוטפת לילותיי ותישאר עכשיו קרוב אליי ימים טובים יגיעו במהרה ושמש תיכנס בסוף השערה ובוא אליי, אדם כמו אש אשר שורפת עוטפת לילותיי אני רוצה אותך קרוב אליי ימים טובים יגיעו במהרה ושמש תיכנס בסוף השערה